למה אתה עושה לי את זה? מה אני חייב לך? מה עשיתי לך? למה אתה עושה לי את אלול עכשיו? למה עשיתי את אלול? אני סידרתי קידושין השבוע שעבר, שבוע שעבר תחילת שבוע, שבוע שעבר. אמרתי לי, יהודי, איך הגעת אליי? אשתי הראו, התקשר לי. אמר לי, הרב, אני היה לי סיוט מאלול, הגיע אלול, נכנסתי למיטה, סיוטים. אומר, צף לי כל מה ששמעתי מהתלמוד תורה, אתה... הוא מספר לי שפעם עשו קידוש באלול, קידוש, נולד בן. הוא דיבר, רבו ישראל, אלול, ברית, אה? ברית, יחתכו אותך. חותך חיים לכל חי. מי יחיה, מי ימול. הם לא יוצאים מזה, הם לא יוצאים מזה. הייתי בישיבה בירושלים באלול, אומר לי, הרב, תעשה טובה, הרב, פלוצס. אמרתי לו, אחי, הרב, אני פלוצס? אני פלוצס, אחי? אמרתי לו, פיצוצס לפנים, אתה קרא פלוצס, אני פלוצס? אני בא לשחרר את הפלוצס. זה היה בסדר, זה הסבר שלנו, הסברים הזה באלול, חבל, יש לנו הסברים שלמים, מהתורה, מכתובים ונביאים, מגדולי ישראל. הוא אומר לי, פלוצס, זאת אומרת, לא היה פה איזה רב שבוע שעבר, יצחיק אותם באלול. היום ונורא מה שהיה עכשיו. אמרתי, אבויה, מה אני אדבר איתה? למה, בחורים רוצים קצת אוויר? כן, והוא עכשיו, יואו, חבר, הרגשתי כמו אייפון מסונן, אני דורש ומרגיש שאני כל שנייה עולה לי הגוגל. לא, אל תגיד. כשאני מגיע לסבנרים, אני ישר אומר, אני מתחיל ככה, רבותיי, שלום עליכם. שהזמינו את הרב גלזר, יודעים שהזמינו את הרב גלזר. ויודעים שלא מתערבים גם לרב גלזר. ואני מבקש מכל מי שיש לו קהל מתחיל. מה להגיד? תנו לי לעבוד. תנו לי לעבוד! אני יש לי יעד! אני אגיע ליעד, יגיעו המסרים, הכל יגיע. תנו לי לעבוד! בקיצור, רבו ישראל, למה אלו צריכים להיות ימים עצובים? למה? תראה את החסידי בזה יופי, תראה את החסיד. בקפחת באלול, עם השטריימל ויאל. ובפקורן באו. ומזלג בכיס, דיל מי דרגר, תדרם איזה קיגל בין השמשות. אלוקים אומר, תראה את הצדיק, איזה מתוק. די, אתה אוכל את הפופקורן, אתה אוכל את הפופקורן. פופקורן. הרחתי את זה, לא פופקורן, לא פופקורן, פופקורן. פופקורן. לא צריך שתי פעים, פופקורן. פי קוף, נון סופית, נבלעת בנחיר. עכשיו אתה שואל את זה, לאן אתה הולך? אומר, שם הברוכס. של מי? של איזה רבי אחד פה צעיר, אני לא יודע. בכלל לא קשור לעליו, אבל מה זה? זה שמחה לפני ראשון. זורמים. איפה תראה חסיד במיק ובשמונה וחצי בבוקר בראש השנה? ספרדים בזמן הזה מדמיין שצלו אותו על המנגל כבר, וזה, אתה יודע, או בקריאת התורה, אתה יודע, הספרדים ברוב הלחץ, הם נפטרים בברכת התורה, אז בקריאת התורה, אתה יודעים. חבר'ה, יש נץ, אתה יודע, וזה לחץ, ובלילה הם בלחץ, זה גם את הסימנים. שנהיה מלא מצוות כרימונה. נהיה לראש ולא לזנב. סתלקו עיבנו בסננו. וכל משגיחנו. הוא בפחדים, הוא בלחץ. פחדים. ואז בבוקר הוא קם מוקדם, למה? כי מי שישן בראש השנה נרדם לו המזל. ספרדי שומע את זה, נרדם המזל לעברו אשכנזי, דווקא נחמם לי שם. אבא יאללה, זה התכלית שלי למוח, מה זה? זה מסה. הפוך, נרדם מזל רדום כל השנה הזו, אומר שאחלה שנה. צורם! אלוקים אומר שמטרת הצדיק הזה, הוא מתוק, הוא מתפלל, ויש קטעים מרגשים ומרגשים, הכל בסדר גמור, הכל בסדר גמור. ברור שבפחד, אתה יודע, הוא ככה עובר, הוא בא בבוקר, ואז יש את, אחרי השחרית שבלחץ, יש את הפיוטים, כן? שננים, שננים. זה היה חזר, פתאום אתה מסתכל על הציבור, ונרדמים, וגם נוחרים, וגם ישנים, חלק נפטרים. חלק קופת חולים,
הוא בא מהאושפזים. זה פשוט ידוע. ספרדים שלהם פיוטים יפים. שינה, זה פיוט חבל הזמן. אני דופק בזה, חבר'ה, כל השנה אני מחכה לפיוטים האלה, מה אתם נרדמים לי? אתה יודע, זה מפחיד, כאילו, בוקר, כולם את הליטות, הם עייפים, ועל השולחן כמו בית העלמין סגולה, אתה יודע. כאילו, היא רק עשר שלט, הלוויה באחד ורבע, באחד וחצי. זה מה שחסר? מה? לכו לחסידים, אין שם תפילה? מרגשת, ויש דמעות באמצע גם. שהכל משוחרר, זה בא, חזר, חבל על הזמן. זה בא, חבל על הזמן. בואי סי, תקשיבו טוב, טוב, טוב. כמה רחב, כמה...